טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים למסלול הטכני שלנו. ההרצאה הראשונה תהיה של מרק ורצר, והיא תהיה על כתיבת מנהלי קן וC++. בבקשה. שלום לכולם. אז קצת לגבי ההרצאה הזאת, אני הולך לדבר על... בכוונה, אני לא בטוח ש... ההרצאה עצמה היא מאוד מאוד טכנית, אז אני לא רוצה בכוונה לקחת את הדיון הזה. מה שאני אראה בעצם בהרצאה הזאת, שאפשר לעשות כל מיני דברים די ביזריים, שכאילו לא כל האנשים עושים אותם כל הזמן, אבל בכל זאת, אם מספיק מוקים את הראש בקיר, בסופו של דבר אפשר לעשות את זה, זה אפילו עובד. עכשיו, בואו רק בהצבעת ידיים, בואו נראה, מי פה אי פעם כתב קוד בקרנל? אוקיי, אז זה מיעוט. אני אגיע לעניינים הטכניים, אני מצביע בסוף, אבל אפשר להבין את הנושאים האלה באופן כללי גם בלי להבין לעומק מה קורה שם ברמה הטכנית. אוקיי, אז ההרצאה הזאת היא בעצם על איך אפשר לכתוב דרייברים, מעלית כלים, מה שזה לא יהיה, בלינוקס ו-C++, למרות שבאופן רשמי זה לא נצמח. אוקיי? ואני אדבר על מה הכוונה באופן רשמי זה לא נצמח, איך לגרום לזה לעבוד בכל זאת, לגרום לזה לעבוד עם מעט זעזועים, ככה שברגע שהליבה משתנה, הקוד שלכם לא יצטרך להשתנות הרבה, או יצטרך להשתנות מעט. אוקיי, אז נתחיל עם הציטוט הזה של לינוס. אני אקריא אותו פשוט כמין הקדמה להרצאה הזאת. In fact, in Linux, we did try C++ once already, back in 92, it sucks. Trust me, writing kernel code in C++ is a bloody stupid idea. The fact is, C++ compilers are not trustworthy. They were even worse in 1992, but some fundamental facts haven't changed. The whole C++ exception handling thing is fundamentally broken. It's especially broken for kernels, depending on WZ. Any compiler or language that likes to hide things like memory allocation behind your back just isn't a good choice for a kernel. Then you can write object-oriented code in C without the crap that is C++. Okay, אז מאוד חביב, כמו שהוא בדרך כלל מתבטל. הטענה פה בעצם שאין שום צורך, וברמה טכנית יכול להיות שהטענה הזאת נכונה, עובדה שהקרנל ממשיך להתפתח יפה מאוד, בלי C++, הוא object-oriented, כי object-oriented לא קשור לשפת תכנון, object-oriented זה frame of mind יותר מאפשר. צורה לדיזיין יותר מאשר פיצ'ר טכני כזה ואחר. אז הטענה הזאת יכול להיות שהיא נכונה. אז בלי שום קשר לטענה הזאת, אני אראה בכל זאת אפשר להשתמש בטכניקה אחת מסוימת בשביל לעשות את זה. נקודה שאני, לכל מי שמגיע לפה וחושב שעוד שנייה זה מגיע למיינליין קרנל, no it is, אוקיי? השיטה שאני בחרתי לעשות את זה היא מאוד שונה מהשיטה שאנשים ניסו לעשות את זה במקור. אנשים ניסו לכתוב דרייברים ב-C++ על ידי זה שקודם כל הם העבירו את כל הקרנל שיהיה C++ friendly. אוקיי? זה הרבה מאוד עבודה, וכנראה שהחבר'ה שהם כותבים את הלינוקס קרנל, תעשו כזה דבר, כנראה שהם לא יקבלו את הפאצ'ים שלכם בכל מקרה. אוקיי? אז אני אדבר על זה גם כן בהמשך. אז הגישה שאני מציג פה לא תגיע למיינליין קרנל. זה אומר שאל תשתמשו בה אם אתם רוצים לתרום את הדרייבר שלכם. אני מאוד מודד אתכם לתרום את הדרייבר שלכם, כן? אני לא נגד זה. אני גם מתאר את המצבים שבהם אולי כדאי בכל זאת בשביל הגישה הזאת שתתרום C++. אז אם אתם הולכים לתרום את הדרייבר שלכם לקהילה, עדיף שתשתמשו בכלים הרגילים, ב-C, לא ב-C++. ובמצבים מאוד מאוד ביזאריים, נכון שכדאי להבין את הגישה שלי. אוקיי? אז ככה, אז מוטיביישן נקרא לכל ההרצאה הזאת. יש טענה אבסטרקטית כזאת פילוסופית שאומרת שב-C++ יש better code to node ratio. זאת אומרת, בגלל שאני עובד אופטיטורית, אז יש לי פחות error checking code. הקוד שלי הוא יותר קצר, כתוצאה מזה הוא יותר maintainable. וכל מיני טענות כאלה שהן טענות כלליות לגבי למה כדאי לעבוד באופטיטורית. זה לא שאי אפשר לעשות אופטיטורית ב-C, אפשר. פשוט זה קצת כואב. אוקיי, לדוגמה, הקונספט של קונסטרקטור ב-C++, אתה בונה אובייקט, הוא אוטומטית מאחל את עצמו. ב
בלינוקס, אם אני מתחל איזשהו משהו, ספינלוק, איזשהו קלאס של דרייב או משהו כזה, אני צריך לקרוא בעצמי לזכור לקרוא לפונקציית התיחור. אז הקוד שלי נהיה יותר ארוך, וכמובן שאני צריך לעשות גם error checking, נהיה עוד יותר ארוך, משהו שב-C++ אמור להיות שורה קוד אחת, אז הופך לי בלינוקס קרנל חמש שורות קוד או משהו כזה, error checking. אז יש משהו בטענה הזאת, שוב, אולי לא כל כך הרבה כמו ש... כפי שתומכי C++ טוענים שיש בה, אבל יש. עכשיו, יש טענה אחרת, הפוכה, שאומרת, אם אתה לא יודע לקודד בקוד ארוך, אם אתה לא מסוגל לזכור בראש שלך מה צריך לעשות ואת השלבים השונים שצריך לעשות על מנת להשתמש באיזשהו קונסטרקט שאתה כותב בקרנל, אולי הקרנל זה לא המקום שבו אתה רוצה לקודד. אוקיי, אולי כדאי לחלק לזה user space או משהו כזה, שם הכל מלא יותר בסוכר. בסדר, גם טענה נכונה, אז המצב הוא איזשהו באמצע, אוקיי? עדיין הטענה הזאת כנראה יש בה משהו שאולי כדאי להשקיע את המאמץ הזה ולאפשר לי את הבעיה במציאות החלט, ועל ידי זה לקבל דרייבים שהם יותר concise, הכל שאני במצב. easy type safe, object oriented, האובג'קט אוריינטד שיש היום בלינוקס קרנל מבוסס לרוב על void pointer. זאת אומרת, שומרים קצת דאטה באיזשהו מקום, מחביאים אותו, ואתם שומרים לו החוצה, ואז עושים cast איזשהו structure, ואז שומפים דברים. זה לא כל כך יפה, אוקיי? טעיתם בקאסט, שוב, אתם אמורים לטעות בקאסט. שוב, ב-C++ אמורים להגן אתכם על כל הדברים האלה. כותבים את הכל type save, מקבלים auto-completion מהאינטריקס שלכם, על איזה מתודות יש לכם, אתם נמצאים בקונטקסט מסוים, זה כן הופך את התכנות לחוויה קצת יותר טובה. אבל לדעתי הסיבה מספר אחת בכלל, וזאת הסיבה שבמקור, אני התחלתי עם כל הנושא הזה, זה סיבה מספר שלוש פה. One driver many platforms, שזה מאוד מעניין, שאותו חברות הן יכולות לפתח דרייבר אחד, ושאותו דרייבר יעבוד בדיוק עם אותו קוד בהרבה פעמים. שאפשר יהיה לתחזק את הדרייבר הזה פעם אחת. עכשיו, אפשר לעשות את זה גם ב-C. אפשר לכתוב קור ב-C ולהקיף אותו בחתיכת קוד כזאת שמתאימה אותו פרפורמה. אפשר לעשות את זה גם. אבל C++, אם כבר אני מתרחק מה-API הטבעי של מערכת ההפעלה שלי עד כדי כך, אז אולי כדאי גם להכניס אותה איזון את ה-C++ הזאת. אוקיי? אז התוצאה של בכלל, כל הפרויקט שממנו נגזרה ההרצאה הזאת, היא מצב שבו חברה מסוימת שבשלב מסוים מספיק של הפרויקט היא מצליחה היום לתחזק דרייבר מאוד שמן, מאוד שמן הכוונה שזה דרייבר שמטפל בהרבה סוגי חומרות, מזהה אוטומטית החומרה בעלייה, מטפל בכל מיני וריאנטים של החומרה, והיא מצליחה לתחזק את הדרייבר הזה בסורס קוד אחד, גם בשביל ווינדוס וגם בשביל לינוקס, והדרייבר עובד יעיל בשתי הפלטפורמות גם יחד. זה את ה-DNA ונותן פרפורמנס טוב שהוא ריל טיימי כי הדרייבר מאוד מאוד יעיל, זה כל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, דה פקטו, מה שאני מדבר על פה עובד, זה הבולט הזה, this actually works. זה עובד בפרודקשן, לא מתרסק, ככל שהכאילו די עובד, זה לא מתרסק. ונוח יחסית לאנשים לתחזק את זה עם מעט מאמץ. אוקיי, זה כמובן, because it can be done, זה גם סיבה מצליחה. אין זאת. אוקיי, הבעיות שיש בגישה הזאת. אם אתם הולכים בדרך הזאת שאני מציג, קודם כל, אתם תצטרכו לתמוך בעצמכם, כי כל הדברים שאני הולך לדבר עליהם, הם קוד שיהיה, שאתם צריכו לתחזק אותו בתוך הדרייבר שלכם. אין תשתית כזאת משותפת, כמובן שאפשר לפתוח פרויקט אופן סורס ולנסות לבנות את התשתית הזאת כתשתית משותפת להרבה אנשים, אבל שוב, אם כבר אתם עושים את זה, אז אולי כדאי גם כבר לבדוק את הדרייבר נייטיב בלינוקס ולא לעשות את זה C++. No upstream for you, כנראה שלא תוכלו להקריש את הדרייבר שלכם. Upstream, עם כל השינויים האלה, החבר'ה בקרן לא אוהבים את זה. Being looked at funny, גם אפשרות. You will be maintaining your own C++ frameworks. כל המוטיבציה לגישה הזאת של לכתוב דרייבר ב-C++ זה כדי שלא תצטרכו לעבוד עם כל מיני פונקציות ב-C, אלא תוכלו, לדוגמה, בשביל לכתוב דרייבר, קאר דרייבר, שזה דרייבר, הפונדמנטל דרייבר דרייבר, הקרנל, תוכלו פשוט לרשת מקאר דרייבר, לעשות עוד דרייבר, איזה מתודות שבא לכם. אוקיי, עכשיו, מי יכתוב את האובייקט הזה שממנו אתם נושאים?
פטנט. אוקיי? אין כזה פריימוורק בנמצא, אני הייתי צריך בפרויקט ספציפי שאני עשיתי בו את הדבר הזה, הייתי צריך לכתוב את זה בעצמי. אז זה אומר, זה לא כל כך חסך לי, למעשה, הייתי צריך לכתוב הרבה יותר טוב, כי הייתי צריך לכתוב גם את הפריימוורקים ב-C++ ולקשר אותם כלפי מעלה. אז זה לא, זאת אומרת, זה חוסך קוד רק בטווח הארוך, אם אתם הולכים לכתוב 4 דרייברים, 5 דרייברים, 10 דרייברים, אולי זה חוסך לכם קוד. C++ has a bad reputation, arguably well-deserved. הכוונה היא ש-C++ בכלל, גם אצל אנשים שעובדים ב-C++, השפה היא מאוד שנויה במחלוקת, השפות היותר שנויות במחלוקת. מי שעובד הרבה ב-C++ מכיר את העניינים האלה, טמפלייטים, לקח הרבה שנים עד שהקומפיילרים ייבשו אותם כמו שצריך, עד היום יש ויכוחים לגבי איך צריך נכון לממש פיצ'רים מסוימים בשפה C++, תקנים עדיין נמצאים באבולוציה, הרבה דברים שבשפות אחרות תוקננו לפני הרבה זמן, רק עכשיו מתוקננים ב-C++. בקיצור, הרבה מאוד אנשים עושים, אם אתם תחפשו לדבר, C++ בלוט, אוקיי? בקיצור, הרבה מאוד רפרנסס. אנשים שטוענים שזו שפה גדולה מדי, אוקיי? יש לה יותר מדי keywords, יותר מדי פיצ'רים, יותר, הטענה הפילוסופית זה יותר מדי חוכמה בלייר אחד, אוקיי? עדיף היה לחלק, כאילו, לפי הפילוסופיה עדיף היה לחלק את זה ליותר לייר, ולא להכניס את הכל ללייר של הקומפיילר. מה? כן, אז יש טענה מתקנה עם C++, אם אתה לא אוהב עם C++, גם אולי לא כדאי לעשות את הדבר הזה. אבל, having said that, אפשר, כמו הרבה פרויקטים אחרים ב-C++, להצטמצם ולהגיד, אוקיי, אז לא נשתמש בטמפלטים, אוקיי? לא נשתמש ב-exception handling, זה מקל מאוד, כי exception handling לעשות בגישה הזאת, זה כואב. אז לא נשתמש בטמפלטים, לא נשתמש ב-exception handling, אבל אז אנחנו לא מרוויחים כל מה שיכולנו להרוויח. לדוגמה, exception handling היה יכול מאוד לעזור אם הוא היה עובד כמו שצריך בקרנל, כי בקרנל כמעט כל דבר שעושים צריך לפתור שגיאות. Okay? Which makes your code very long. כהדגמה, פתחתי פה איזשהו דרייב קטנטן, איזשהו תרגיל שאני נותן בדרך כלל שאני לומד קרנל, של לכתוב פייפ. ואתם רואים שכמעט כל דבר שעושים צריך לבדוק שגיאות. עושים משהו, בודקים שגיאות. עושים משהו, בודקים שגיאות. זה אומר שאם יכולתי להימנע ואיכשהו באופן אוטומטי לסדר שהקלינאפ יעבוד כמו שצריך, אז יכולתי לחתוך את הקוד הזה באיזה 60%, 70%, אוקיי? לקבל קוד שהוא גם יותר מובן למפתח, כי עכשיו המפתח צריך לעבור 4 עמודים שונים בשביל להבין מה קורה בקוד שלו, אוקיי? ככה הוא היה רואה את זה בעמוד אחד, הופולי הוא היה גם יכול לתחזק יותר טוב וכו' וכו'. אז יש טענות בעד, יש טענות נגד, כל העניין הזה. אוקיי. ובעיה אחרת, שהיא גם בעיה מאוד חשובה ברמה הפרקטית, אם אתם הולכים מחר לפתור דרייבר בשיטה הזאת בשביל חברה, אז כרגע העליתם את דרישות הסף למפתח שימשיך לחזק את הקוד הזה עליו. אוקיי, הוא צריך להיות לא רק מפתח C, לא רק מפתח קרנל, עכשיו צריך להגיד גם להכיר C++, נוסף לקוד. אוקיי? ולהכיר איך לתחזק את הפריימוורק הזה, כי אתם מביאים פה פריימוורק. בקיצור, יש איזה מגרור, כל העניין הזה. אוקיי. קצת תזכורת למי שלא כתב בזמן האחרון דרייברים. Linux drivers are written in C, mostly, לפעמים יש קצת אסמבלי, אבל mostly in C. Object-oriented features via pointer hiding and structures. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות משהו כמו object-oriented, אני בונה לעצמי struct, אופן של שדות, ומסתיר אותם באיזשהו pointer, באיזשהו struct אחר. לרוב הסטרקטים שנמצאים בלינוקס קרנל, יש את זה, דאטה, פילד כזה, שבו אני יכול להסתיר את זה ולשלוף את זה כזה. Verbose error path, construction and destruction, זאת אומרת, הרבה קוד מאוד verbose, כל שלב זה קריאה לפונקציה, ואתם רואים את זה בקוד שלכם, אתם רואים את הקטע של הדברים שאתם רוצים לחסל משאב, אתם צריכים לקרוא לפונקציה באופן אקספליציטי, אלא אם כן אתם רואים לעצמכם את זה בפריימוורק שאוטומטית זוכר לאיזה קונסטרקטורים, כן, לאיזה עדכונים של איזה מבנים קראתם, ואז אוטומטית בסדר הפוך עושה annihilation של הריסורסס האלה. יש כאלה כמה פרמקים, אפילו בתוך הלינוקסים על הסטנדרט, יש כמה עזרים כאלה שעוזרים לעשות את הדברים האלה, אבל צריך להשתמש בזה. קודם כל צריך להכיר אותם, להתמך להם וכו'. Drivers are Linux specific. כל עוד אתם לא דואגים, אם יש לכם דרייבר גדול, אתם יכולים לכתוב דרייבר היום בלינוקס הוא לא לינוקס ספציפיק, על ידי זה שאתם מפרידים את השכבות שהן לינוקס ספציפיק והשכבות שהן לא לינוקס ספציפיק, אבל אתם צריכים להשקיע בזה מאמץ. High noise to noise ratio זה result, זאת אומרת, אתם מסתכלים על קוד בקרנל, באמת צריך לדפדף הרבה דפים כדי להבין מה הקוד עושה, אוקיי? בניגוד לקוד שכתוב ב-user space,
בחתיכת קוד הרבה יותר קטנה, עושים הרבה יותר. Okay. Frameworks are collections of C functions to be implemented, שאתם רוצים לכתוב איזשהו קומפוננט, אבל אם תסתכל עליהם. שעון, דרייבר חדש לשעון חדש, או דרייבר חדש לאיזשהו וידאו דיווייס, אתם בדרך כלל לוקחים איזשהו סטרקצ'ר, מלאים אותו בפוינטרים לפונקציות. קצת נשמע too low level, אוקיי? ואז אתם צריכים לזכור איזה פונקציות אתם חייבים לממש, איזה פונקציות אתם לא חייבים לממש. אם אני לא אחבר פונקציה למקום הזה והזה, זה יהיה בסדר, אני אעוף, או שבעצם אני אקבל error, מה ההתנהגות הדפולטית, ואיך תדע את כל הדברים האלה. אז בעצם הפריימוורקס הם עדיין פריימוורקס, אבל הם עובדים ברמה מאוד נמוכה של ברזלים. אוקיי. דברים שצריך להתגבר עליהם, אם אתם רוצים לכתוב פריביות ב-C++. Module compilation uses the kernel make file system, which does not compile C++. זאת אומרת, אתם כותבים מודול זה השם לדרייבר, כן? אם אתם רוצים לכתוב מודול בלינוסטיאלה, אתם משתמשים ב-make file של הקרנל. כדאי להשתמש ב-make file של הקרנל. למה? כי התהליך של החלת מודול הוא מאוד מורכב. יש שם קטע שנוצר קובץ C באופן אוטומטי, ויש שם מטה-דאטה על המודול שלכם, ואחרי זה הוא מקומפל ומנוכל עם המודול שלכם. אתם לא רוצים לעשות את זה לבד, אוקיי? מה גם שהקרנל משתנה, אתם לא רוצים להיות צמודים לגרסת קרנל ספציפית. והתהליך בילד של הקרנל גם הוא משתנה, אז אתם רוצים להשתמש במייקפה של הקרנל. העניין שהמייקפה של הקרנל לא מקבל סיפור כזה טוב. אני גם לא יודע איזה פלאגים צריך להעביר לקומפייל. אז זה בעיה. Kernel headers make C++ compiler roll over and die. זאת אומרת, אם אתם פשוט תקמפלו קוד שהוא כתוב ב-C++, אם הקומפייל ה-C++, נניח שאתם יודעים איזה פלאגים להעביר לו, ותעשו include ה-kernel headers, אז הקומפיילר לא יעביר אותם. למה? כי משתמשים בהרבה דברים שאסור להשתמש בהם ב-C++. דוגמאות לעניינים האלה זה, דוגמה, משתמשים במילה קלאס, הרבה מאוד, והמילה קלאס היא מילה שמורה ב-C++. משתמשים באסמבלי בסגנון שאסור לעשות אותו ב-C++, הקומפיילר ב-C++ הוא יותר סטריקט לגבי איך עושים אינליין אסמבלי. אז יש כל מיני דברים שגורמים ל-kernel headers לא להתקמפל. עכשיו, אם אתם רוצים לתקן את זה, וזאת הייתה הגישה הראשונית שלי דרך אגב, כשהלכתי לעשות את הפרויקט הזה, אמרתי, אוקיי, אני אתקן את כל ה-kernel headers. אוקיי? זה פאץ' ענקי, התחלתי עם זה, כאילו, עבדתי על זה איזה שבוע, שבוע וחצי, רואה שהפאץ' הגיע כאילו לעשרות אלפי שורות, התחלתי להבין שכנראה זה לא ילך בקלות, ויותר מזה, אחרי זה אתם גם לא צריכים לתקן את ההדרים, אחרי זה גם את ה-source files. כשמתייחסים, נניח, כשקוראים לאיזשהו שדה, לאיזשהו סטראקט קלאס, ואתם רוצים לשנות את זה לקלאס עם Z נניח, אז אתם צריכים ללכת לכל ה-source files ולשנות את זה גם כן. אז התחלתי לכתוב סקריפטים, שישנו באופן אוטומטי את הסורסים של הקרנל. אוקיי, זה כואב מאוד. אז צריך למצוא גם דרך להתגבר על העניין הזה. עכשיו, מה עם הפלאגים? כשאתם מקבלים מודול רגיל בלינוקס, אתם משתמשים במייקפייל של הקרנל, והוא יודע להעביר פלאגים כמו שצריך לתהליך הקומפילציה, ואתם חייבים להעביר פלאגים שהם מתואמים את הפלאגים הרגילים של הקומפילציה של הקרנל, אחרת יהיו לכם כל מיני בעיות ABI והן מאוד לא לבליות, שהלייאאוט של הסטרקצ'רס הוא לא אותו לייאאוט, או שהפריימס על הסטאק לא נראים אותו דבר, קצת מזה לא תוכלו לקרוא לפונקציות. בקיצור, יהיו כל מיני בעיות לא לבליות, חבל פשוט להתעסק איתם. אז אתם צריכים למצוא את הפלאגים הנכונים להעביר לתהליך הקומפילציה, אני מדבר על זה עוד שם. אוקיי, only some C compilers are supported by kernel developers. החבר'ה שעושים את הקרנל, לא רק שהם לא תומכים ב-C++, גם ב-C הם לא בהכרח תומכים בכל הקומפיילרים. הם מעדיפים גרסאות מסוימות של קומפיילרים, שעבורם יודעים שהקומפיליזציה שעושה הקומפיילר לא פוגעות בנכונות של הקוד בקרנל. אז עכשיו, אם זה נגזר, אתם לא יכולים לבחור איזה קומפיילר שאתם רוצים ב-C++, אבל יש משהו יותר קשה מהעניין הזה. יכול להיות שהקומפיילר C++ מפעיל אופטימיזציות אחרות, חלקי אופטימיזציה, שהם בכלל קשורים ל-source language C++, וכתוצאה מזה יכול להיות שאפילו קומפיילר שמחד גרסה, נניח אתם לוקחים GCC 4.4, שהוא מקמפל קרנל, נניח בסדר, גרסה מסוימת הוא עובד בסדר, הוא מקמפל את זה בסדר, אתם מוצאים שדווקא ה-C++ פרונט-אנד שלו עושה דברים נוראים, כתוצאה מזה מעיף לכם כל מיני דברים. אז וזאת הטענה בעצם של לינוס שהייתה במקור, ה-C++ קומפיילר זה broken, כי הם עושים כל מיני אופטימיזציות מאוד מופרעות, שהן מאוד ב-high level, ובקרנל צריך להיזהר מהדברים האלה. Having said that, בפועל, הדבר הזה עובד, אוקיי? זאת אומרת, הרצתי את הדבר הזה, ועבור דרייברים די גדולים, הדבר הזה מחזיק מה. אוקיי, C++ is tuned to user space needs, זה בעצם צורה אחרת להגיד את הטענה הקודמת, שבעצם הוא לא כל כך tuned, כאילו, לעשות
אופטימיזציה מדויקת מהסוג שנדרש בקרן הקוד. וסיפור טוב נית זה לא עובד על runtime support, הקצת זיכרון היה, new, delete, כל מיני דברים כאלה, צריך להגדיר את זה. בדרך כלל קומפיילר סיפור טוב מקרן ספריות, ב-user space, בקרן אין גישה לספריות, לליבה. צריך לכתוב שם את ההקצאות זיכרון, שקום זיכרון, כל מיני דברים כאלה, זה לא קשה, צריך לעשות את זה. אוקיי, אז יש שתי שיטות בגדול לעשות מה שאני מדבר עליו. שיטה ראשונה זה לשנות את הקרנל הדר, ודיברתי על זה, זה יותר מדי קוד לשנות כרגע. שוב, יכול להיות שזה פרויקט מצוין להפעיל, כאילו צריך להזין את הקהילה בפאצ'ים האלה לאט לאט, כי יש פה הרבה אנשים שעובדים וצריך לא להפריע להם יותר מדי בעבודה וכו' וכו'. מה שאני בחרתי זה שיטה אחרת לגמרי, buffer layer. מה זה אומר buffer layer? זה אומר כזה דבר. אתם עובדים דרייבר בתוך מערכת הפעלה, הדרייבר יושב לו בתוך הליבה, וצריך לתקשר עם שני גורמים, אחד זה למעלה, זה ל-user space, לתוכניות שמשתמשות פה, ואחד זה למטה, לחומרה, לזיכרון, כן, אינטראפטים, כל מיני דברים כאלה. אוקיי, אז אפשר לבודד אותו מכל ה-header file של הקרנל, איך עושים את זה? אפשר ליצור header file שמספק, שהוא C++ safe, שמספק לחלק קוד שהוא כתוב ב-C++, את כל השירותים שדרייבר צריך. באמצעות פונקציות C, נקיות לגמרי, שהסטרקטים בעצם מוחבאים בתוך הפונקציות האלה. כמובן שזה יוצר בעיה שיש לכם עוד דירפרנס, אוקיי? זאת אומרת, אני עוטף כל API שאני צריך. בואו אני אראה לכם דוגמה לקובץ כזה, שתבין את הסדר גודל שבו מדובר. אז הנה קובץ שנקרא services.h, שבו אני חושף את ה-services שהדרייבר הלואו-לבל שלי יצטרך. אז זה קובץ שהוא safe ל-C++, כן? עם ה-if-def C++ הזה. ופה אני חושף כל דבר שאני אצטרך בתור מפתח קרנל. אוקיי? יש פה די הרבה פונקציות. אוקיי? כל מיני דברים שקשורים לספינלוקים, ומנפולס, ואינטראפטים, וכל מיני פונקציות שירות כמו מן זירו ו-STR קובי. 10 דקות. אוקיי, בסדר, נגיע לעניין טכני. וכולי וכולי. בקיצור, זה הרבה עבודה, צריך לקטור כל הפונקציות ראפטר האלה. אבל תחלתם אותם פעם אחת, עטפתם אותם, זה לא מסובכות מדי, כן. כן, אני אגיד בסוף, בגיט-האב, תמיד. אוקיי, אז זה העניין בקשר לדבר הזה, אז השיטה פה זה בעצם להשתמש בבאפר לייר הזה. עכשיו, אם שמתם לב, הקובץ הזה לא עושה אינקלוד בשום דבר אחר. מאחורה יש קוד C שכן עושה אינקלוד הקרן הדר, ומממש את כל הפונקציות האלה, והתקשורת עם המלאר של ה-C++ הוא באמצעות void pointer. זאת אומרת, אני רוצה להניח ב-C++ לייצר spin lock, אין בעיה. אני פונה לבאפר לייר הזה, אני אומר לו, תביא לי ספין לוק, הוא מחזיר לי void pointer, לי לא אכפת מה זה, אני לא צריך להכיר את הספין לוק באופן אינטימי, אני רוצה לנעול אותו, אני פונה שוב פעם ל-API, אני אומר לו, ספין לוק לוק, ספין לוק אנלוק, וכו'. עכשיו, כמובן שאת זה אחרי זה אני עוטף עוד בשכבה C++ית, כדי לקבל אובייקט ב-C++, ספין לוק, שאוטומטית כשאני מייצר אותו, אוטומטית גם מתאחד את עצמו, וכו'. אוקיי, אז זאת השיטה. אז עכשיו העניינים הטכניים. Creating the buffer layer, wrap kernel services C functions with structless equivalence, void kernel equivalence. כמובן שצריך לעשות את זה בזהירות, צריך לדעת איזה סרוויסים יהיה, צריך די הכרה כאילו של הקרנל. שוב, כשאני התחלתי, לא הכרתי את כל הסאב-סיסטם שאני הולך להשתמש בהם, אוקיי? עם הזמן גם אתה פתאום שומע, רק שאני יכול להשתמש גם בפיצ'ר הזה, בפיצ'ר הזה, אז בסדר, זה evolving project, מוסיפים עוד ועוד פונקציות as you go along. Not a whole lot of code, כי כל הראפרים האלה מאוד מאוד רזים, אוקיי? כל מה שהם עושים זה תיווך בין השכבה של ה-C++ לשכבה של ה-C++. Quite easy to maintain. בואו נראה דוגמה. נניח, service הזה memory. אני רוצה, הפונקציה הזאת זה הפונקציה שנחשפת ל-C++ פלייר, פונקציה ל-C. אני משתמש ב-K3, שזה הפונקציה הרגילה בשביל לעשות שחרור בקרן. עם כל מיני דיבאגים, כל מיני דברים שהוספתי, זה רק בשביל extra stuff. אוקיי, makefile, עכשיו אנחנו צריכים makefile שיקמפל לנו את המודול המוזר הזה, שהוא כתוב בכלל ב-C++. המakefile הרגיל של הקרנל לא מקבל C++, אוקיי? אז מה צריך לעשות? אז מה שעשיתי בנקודה הזאת זה, אני קורא למייקפייל הרגיל של הלינוקס קרנל. הוא מקמפל את החלקים של ה-C, החלקים שחשופים כלפי מעלה. אחרי זה אני מקמפל לעצמי עם ה-C++ קומפיילר ועם הפלגים המתאימים, אני אדבר על הפלגים עוד שנייה, את החלקים של ה-C++, ואחרי זה מלנקש את המודול מחדש.
אוקיי? כדי שלא יהיו לו unresolved references. אוקיי? אז תכף אני אראה את המייק פייל הזה. אז re-linking after the kernel make file has done its bit, passing the right flags, one thing that I make file. אז לכאורה המייק פייל הזה מאוד דומה למייק פייל רגיל של kernel module. יש לו את החלק הזה של הטופ, שהוא מעביר את הקריאות של ההתחול של המודיול משכבת ה-C לשכבת ה-C++. יש לו כמובן כל הסרוויסס שדיברתי עליהם קודם, ואפשר להוסיף עוד ועוד סרוויסס. וכשאני בונה, אז אני מקמפל קודם כל באמצעות המייק פייל הרגיל של הקרנל. זה השורה הזאת, make modules. שורה רגילה לגמרי שאתם מוצאים בכל מודיול קרנל שמשתמש במייק פייל של הקרנל. זה בעצם קריאה למייק פייל של הקרנל, לך קמפל את המודול בשביל. אחרי זה, יש לי פה חוק של איך לקמפל את ה-C++ ביטס. איך אני מקמפל C++ שנכנס לך בקרנל. עכשיו, תכף נדבר על הפלגים האלה, זה נראה די מגעיל. איך משיגים אותם, אבל לפעמים שיש את החוק הזה, אז הוא יודע איך לקמפל את כל ה-C++ כבר, ובסוף צריך גם לנקש את הכל, וזה מה שאתם רואים למעלה, פה למעלה, זה ממש פתאום. אתם רואים? לינקוש מחדש של כל הקרנל מודיול. אני לוקח את ה-C-Parts, אני לוקח את ה-KCPP.mod.o, זה extra object file שנוצר אוטומטית בתהליך הבנייה של הקרנל, ואני לוקח את כל ה-C++ parts. מלחין את הכל ביחד, נוצר לי מודיול של חצי או C++, חצי או C. אוקיי? עכשיו איך הגעתי לפלגים? אוקיי? אז אתם רואים פה את ההערות. אז מריצים את הקרנל בילד הרגיל, עם V1, רואים את כל הפלגים שמעבירים לקומפיילר. חלק מהפלגים לא רלוונטיים לקומפיילרים ב-C++, מעיפים אותם. דברים אחרים צריך להעיף, לדוגמה, בגרסאות מסוימות של G++, צריך להעיף את הקטע של איך הוא מטפל ב-exception handling, איך הוא מטפל בסטאק בשביל לייצר את המנגנון של exception handling. אז מעבירים עוד כמה פלגים. זה בעצם מה שאני אומר פה בגדול, אוקיי? תריצו את תהליך קומפילציה הרגיל של הקרנל. תראו את הפלגים, אוקיי? תראו את הפלגים שרצים, עם V1 אתם רואים ממש את כל הקומנדים שרצים, תעיפו את כל הדברים שהקומפיילר אומר לכם שהם לא פלגים שהוא תומך בהם, על טיון a little bit for exception handling בגרסאות מסוימות של G++, וזה עובד. אוקיי, עכשיו רוב הפלגים האלה זה בכלל פלגים שאני העתקתי, כאילו ורבטים, כאילו מה, תעניין פה מקרה צבא גיל שלכם. אוקיי, אז זה הקטע של ה... כמובן שיש בעיה עם maintaining the flags, כי בעצם עכשיו המייקפייל שלי תלוי בגרסה מסוימת של הקרנל, כי הפלגים עצמם נגזרו מגרסה מסוימת של הקרנל. מחר אני עובר לגרסה קרנל אחרת, יכול להיות שהפלגים גם כן, אז אולי כדאי להכניס במייקפייל גם בדיקה שהגרסה של הקרנל היא בדיוק גרסה מסוימת, ואם הגרסה לא נכונה אוטומטית לעשות את הקומפילציה ולהגיד ל-maintainers מה היא קונפיגורציה של הקרנל. כן, גם בסדר, צריך to mesh everything together, אולי צריך לעשות איזה צ'קסאפ, לא עשיתי את זה בדוגמה הזאת, אוקיי? הדוגמה הזאת פשוט עושה את זה. Watch out when the compiler changes, אוקיי? גם כשהקומפיילר משתנה זה בעיה, לכן אולי לא כדאי, כמו שאני עשיתי בדוגמה הזאת, פשוט לקרוא ל-G++, אלא G++ מינוס 4.4 כזה. You can crash and burn anyway, בגלל שב-C++ יש אופטימיזציות שהן אחרות. אז יכול להיות שתעשו את כל הדברים שאמרתי נכון, ועדיין תקבלו מצב שאתם עפים בכל מיני סגמנטיישן פולס. אבל זה לא נורא כאשר לתפוס את זה, את הפלג הספציפי שדיברתי עליו לגבי exception handling, מצאתי כאילו קצר מאחד מהקרשים האלה. אוקיי, חקרתי, בדקתי איזה פלגים באמת משפיעים על היצירה של האובג'קט קוד, חקרתי את אותה פונקציה, מה קורה כשאני מקמפל אותה באמצעות C קומפיילר, מה קורה כשאני מקמפל אותה באמצעות C++ קומפיילר, וראיתי שהבייט קוד הביינרי קוד שנוצר שם באמת שונה כתוצאה מהאקספשן הנדלינג. אוקיי. Adding a C++ framework, זאת אומרת צריך להוסיף גם קצת פלאס הדרס ולעטוף את ה-API של C ב-API של C++ כדי שיהיה יותר נוח לתכנן. דוגמה, לוקחים את הספינוק API של הקודם ועוטפים אותו נניח משהו כזה. אוקיי, בקלאס C++ של ספינוק. שמחזיק בפנים לוק כ-void pointer ובתיכול שלו אוטומטית מאתחל את זה עם ה-service spin lock init ואחרי זה יש לו דיסטרקטור וכולי וכולי, כן, אני יודע לתפוס את הספינות, שתפוס את הספינות. אוקיי, אז צריך לעשות את כל הדברים האלה
צריך לעשות את זה לא רק עבור ספינות, צריך לעשות את זה עבור car device driver, זה עבור קלאסים וכו' וכו', כדי לחסוך באמת rich API ל-C++ development. אז העבודה פה היא הרבה יותר גדולה, אני לא יכול לצערי כאילו לחסוך את הקוד שכתבתי פה במקור, אבל זה הייתה די הרבה עבודה, זאת אומרת, כתבתי משהו כמו 20-25 קלאסים, אוקיי, בשביל לעטוף את הקומפוננטות הראשיות, אבל מצד שני זה דרייבר מאוד גדול, לא בהכרח צריכים לעשות את זה עבור כל דרייבר קטן. אוקיי. All wrappers for spin locks, list, scatter gather list, וכו' וכו'. אוקיי, אז צריך wrappers וכל הדברים האלה. Memory allocation, צריך שאפשר לעשות new ו-delete. אוקיי, בקרנל אין new ו-delete. אפשר לשלוט על new ו-delete בסיפספח בצורה די טובה. כל קלאס יכול להגדיר לעצמו אופרטור new, כדי שאפשר יהיה בעצם מגדיר לגבי עצמו איך לעשות לעצמו new ו-delete. בכל זאת אפשר להגדיר באופן גלובלי אופרטור new ואופרטור delete. כל ה-memory subsystem. גם את זה אפשר לעשות. חוץ מזה, G++ יוצא מנקודת הנחה שבסטנדרט C++ library יש כמה סימבולים מוזרים כאלה שנועדו לצורכי קומפטיביות, לגרסות של C++ וכאלה. בקרנל אין אותם כי אתם לא מנגישים מול הספרייה הסטנדרטית של C++, ולכן צריכים להגדיר אותם. Which turns out to the end, כאילו לא להיות יותר מדי מסובך. הקובץ הקטן הזה פותר את רוב הבעיות, אוקיי? אז כמה סימבולים רק בשביל לגרום ל-G++ כאילו להפגיש בבית, זה הסימבולים שאתם רואים למעלה. וה-new וה-delete, שפשוט קורא למעלה, זה K-Malloc, ראפר ו-K-Malloc, וזה ראפר, ראפר ו-K-Free, ואפשר לעשות עכשיו new ו-delete גם בקרנל. One minute, אוקיי. Conclusion. בהחלט אפשר לעבוד ככה, עובדים בזה בפרודקשן, דרייבר גדולים, ומתחזקים את אותו דרייבר עבור מערכות הפעלה שונות. Especially good for industrial drivers that don't want to go upstream. יש הרבה חברות שמייצרות משהו, אבל הן לא באמת רוצות להתרמות על הקהילה. יש להן רק, הן מייצרות לעצמם את החומרה, אוקיי? זה לא שהן מוכרות את החומרה הזאת במיליונים של אנשים. לא באמת צריך לתת את זה ל-upstream maintainers, ולכן יכול שבנישות האלה עשית את זה יותר טוב. Especially good if maintaining a single driver for different platforms is your goal. You need to repeat this trick for yet another platform. אוקיי? וזה מה שעשינו בפרויקט הספציפי שאני מדבר עליו. זאת אומרת, היה צריך ראפרים שנראים אותו דבר ב-C++ בווינדוס במקרה הזה ובלינוס. ואז אותו דרייבר נשלם בשתי הפלטפורמות. Exceptions are still a problem, אוקיי? אפשר לטפל ב-exceptions, ואפילו יש לי קוד התחלתי שמטפל ב-exceptions. אם אתם ממש הולכים בכיוון הזה, תפריטי ונראה אם אפשר יכול לתת לכם את הקוד הזה ולשפץ אותו הלאה. אוקיי. Next year, develop the new Skylanders Airlines IP. אם אתם רוצים ללמוד את כל הקוד, clone this repository, אוקיי? ויהיה לכם את הדרייבר הבסיסי, והדגמה קלה, הנה הקוד ב-C++. יש לי פה איזשהו אובייקט. דרייבר, אוקיי? שיש פה אובייקט ב-C++. ובהתחול של הדרייבר הוא מייצר אינסטנס של הדרייבר, ובסיום הוא עושה דיליט לדרייבר ונקמפל אליו. אוקיי, ומכניס אותו לקרנל, מעיף אותו מהקרנל. והנה הקונסטרקטור והאינסטרקטור שלנו. אוקיי? אז שוב, זו מגמה ממש ממש מינימלית. רוצים דרייבר אמיתי, אז צריך לחשב לכתוב קצת יותר, לצערי הקוד שאני כתבתי בפרויקט הספציפי הזה. הוא שייך לחברה מסוימת, אבל זה בהחלט אפשרות. שאלות? כן. אני חושב שקראתי חודש קודשיים שהחליטו להתחיל להכניס קצת C++ למיינסטרים. לא שמעתי על זה. יש פה בחור ראיתי שבמייקפייל יש לך מינוס i686. בדקת את זה על פלטפורמות שלא אינטל? לא ראיתי שום קוד שהוא תלוי פלטפורמה, אז זה אמור לעבוד. זה, שוב, זה אמור, לא בדקתי את זה. זה אמור לעבוד שבדקום בשבילך? אמור נהר על גבול רוסיה סינית. תשמע, בוא נאמר ככה, אמור לעבוד זה אומר, אני מאמין שזה יעבוד עם טוויקים, כאילו, אבל צריך למצוא טוויקים נכונים. לא בדקתי את זה, אז לא מגיב מי שקודים. זהו, תודה רבה.